גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להתייחס לאירועים של חודש מאי, למה שקרה כאן בלוד, בירושלים, גם קשור גם לעזה. זה לא רק לוד, זה גם בנגב ראינו חסימה של כביש באר שבע ערד, ראינו את זה בחיפה, ראינו את זה ביפו, בערים מעורבות, מה שנקרא. האם זה עבירות רכוש? האם זה עבירות, כמובן רצח, כן, לפני כמה ימים, נפטר מקביעותיו חברי, ידידי, אבי הר-אבן, שהיה חבר במרכז בסה, בבר אילן, שגם אני חבר, והוא לא היחיד שנרצח על ידי ה... תכף נראה מי, באותם אירועים של חודש מאי, והגיע הזמן לדבר על זה ולומר את מה שקרה כאן באמת. יש אומרים פרעות, יש אומרים מאומות, יש כל מיני מילים כאלו שלדעתי הם מילים מכובסות. כי המונח האמיתי שצריך לומר אותו וצריך להתייחס אליו וצריך ללמוד אותו, זה המילה ג'יהאד. ג'יהאד שהוא חלק מהעניין, נגד מדינת ישראל, נגד העם היהודי שהקים פה את מדינת ישראל, זה בעצם הג'יהאד. זה לא נגד מכונית של יהודי פה, או דירה של יהודי שם, או רצח של יהודי במקום שלישי. זה נגד המדינה, נגד ביטחון המדינה, נגד קיומה של המדינה. זה מה שהוציא את האנשים הללו לרחובות, זה מה שגרם לעשות מה שהם עשו. בין אם זה לרצוח, בין אם זה לשרוף, בין אם זה לפרוץ, בין אם זה נדע מה עוד. ותראו, היום, יום רביעי, 9 ביוני, משתוללת שריפה אדירה ענקית באזור פרוזדור ירושלים. מבשרת, מעלה החמישה וכו'. לפי כמה דיווחים, זה בא מבקבוקי תבערה. אם זה אכן נכון, אז זה סוג של מלחמה, מלחמת אש. כן? ואלה שנלחמים נגד האש, אלה שפעם קראו להם קבאים, הם לוחמי אש. כי הג'יהאד, במקרה שם, בהרי ירושלים, לקח צורה של אש. ג'יהאד השריפות או ג'יהאד ההצתות. הוא מצטרף לג'יהאד המלחמתי שאנחנו רואים עם הטילים פה, או אטום באיראן, או חרב, כפי שזה בקלאסיקה האסלאמית, או חגורת נפץ, כפי שזה לצערנו היה בשנים האחרונות. כך שיש בהחלט ג'יהאד מלחמתי עם כל הצורות הללו של המלחמה. אבל יש גם ג'יהאד כלכלי, זה ה-BDS למיניהו. או למשל, סיוע קטרי לחמאס, זה חלק מהג'יהאד. כי קטר פה לוקחת חלק מהג'יהאד של חמאס. למה? כי על פי המסורת האסלאמית, שהיא פה הבסיס להרבה מאוד דברים, כולל זה, כי החשיבה פה היא חשיבה דתית. מי שנותן למוג'הד אוכל, מים, או סוס לרכוב עליו כדי להגיע לג'יהאד יותר מהר ויותר במצב טוב יותר, הוא יש לו חלק בג'יהאד, שליש או חצי, על פי הפילוסופיה האסלאמית. זאת אומרת, מי שמביא כסף לחמאס כדי שיוכלו להמשיך לפתח לנשק ולשרוד ולקנות אנשים והכל, הוא חלק מהג'יהאד. לכן קטר היא מדינת ג'יהאד. ג'יהאד כלכלי, אבל מדינת ג'יהאד, ללא ספק. אגב, לגבי קטר צריך לזכור שקטר היום היא הכסף מאחורי אונסקו. ואונסקו, כפי שאתם יודעים, מוציא בשנים האחרונות כל מיני הודעות שירושלים היא קדושה לאסלאם, היא קדושה לנצרות. איפה היהדות? מי שכח את הדבר הזה? הכסף שקטר נותנת לאונסקו. אז קטר אומרת להם, תורידו את היהדות. זה הסיפור. קטר נלחמת בנו בכל זירה אפשרית, חוץ מאשר בזירה המלחמתית, מכיוון שאין לנו גבול משותף. אבל כל השאר היא עושה, כולל כסף לחמאס, כדי שיוכלו לפתח טילים שיפגעו בנו. אז מה, אז קטר איננה מדינת אויב? והיא מפעילה את אל-ג'זירה נגדנו, כי זה ג'יהאד תקשורתי. הג'יהאד התקשורתי הוא חלק מהג'יהאד, ללא ספק. כן, הקמת ערוץ כמו אל-ג'זירה, אל-מנאר, אל-עלם, אל-אקסה, ערוץ של חמאס, או רשתות חברתיות שמעודדות את האנשים לבוא לג'יהאד וכל הדברים הללו, זה גם כן סוג של ג'יהאד, ג'יהאד תקשורתי. אגב, מי שטבע
את הכינוי ג'יהאד תקשורתי, זה יוסף קעדאווי, איש האחים המוסלמים, שהיה לו באלג'זירה שעה שלמה של מה שנקרא, תוכנית שנקראת על שריעה ועל חיה, זאת אומרת, השריעה והחיים, ושם הוא הסית נגד כל מי שלא מצא חן בעיניו, וקרא לצאת לג'יהאד. והוא, ואני שמעתי את זה באופן מפורש, הוא מכנה את אלג'זירה ג'יהאד תקשורתי. אז אם קעדאווי אומר את זה, אז אני לא יכול להשתמש בזה. אגב, ג'יהאד תקשורתי זה עוד דבר שמאפשר לפזר את השקר החדש שהמציאו בשנים האחרונות, על כך ש80% מהממצאים הארכיאולוגיים בארץ ישראל הם מוסלמים, 18% הם נוצריים, ו2% כנעניים. 80 מוסלמים, 18 נוצרים, 2% כנענים. יחד, 100%. איפה השרידים היהודים? אין. לפי הגרסה שלהם, או הנרטיב של המוסלמים, כל הארכיאולוגיה הישראלית, או היהודית, שיש נמצאת בארץ הזאת, הכל מזויף. כל המטבעות, כל הפסיפסים, כל הכלים, הכל עם הכתובות היהודיות, וכל מה שיש פה, הכל מזויף, שמי שמזייף את זה, זה הציוני. אז זה גם כן חלק מהג'יהאד, לקעקע את הבסיס שעליו, במקרה הזה ארכיאולוגי, שעליו נמצאת מדינת ישראל, וזה גם כן חלק מהג'יהאד. יש מה שקרה ג'יהאד חברתי, זה נקרא בערבית יותר יפה דאווה. דאווה זה לעשות נפשות לאסלאם באמצעות סיוע לנזקקים, הקמת מרפאות, לאנשים שלא יכולים לשלם, כן, ביטוח רפואי, אוכל, מים, תעסוקה, כן, סיוע אזרחי. ואם אתה עושה זה תחת דגל האסלאם, אז אנשים יתקרבו לאסלאם, מה שקרה דאווה, לקרוא לציבור, קריאה לציבור, זה גם כן סוג של ג'יהאד. יש ג'יהאד אקדמי, מה שקורה בקמפוסים, בעיקר בקמפוסים בארצות הברית, אבל לא רק. למשל, נושא של בימות, זאת אומרת, כל מיני גופי מחקר שמקימים במסגרת הג'יהאד, נגד ישראל או נגד המערב בכלל, כי בסך הכל ישראל היא חלק מהמערב. כל מיני ארגונים סטודנטיאליים, כמו MSA בארצות הברית, Muslim Student Association, גוף ששייך למערכת הגופים, מערכת הארגונים של האחים המוסלמים בארצות הברית. והארגון הזה, ה-MSA, הוא ארגון אנטי-ישראלי, אנטי-ציוני, אנטישמי, אנטי-יהודי, בצורה נורא ואיומה, פועל בהרבה מאוד קמפוסים בארצות הברית, ועושה צרות נורא ואיומות לכל יהודי שלא מגנה את ישראל באופן גלוי. או עוד סוג של ג'יהאד אקדמי, זה הקמת כתבי עת, כמו למשל, Islamophobia Studies Journal, שיצד מרצה מקליפורניה בשם חתם בזיאן, שגם כן, כל תכליתו זה להשתיק את כל מי שמדבר נגד האסלאם, זה גם כן חלק מהג'יהאד, להשתיק את המתנגדים. יש, כן, יש גם ג'יהאד בארגונים הבינלאומיים, דיברנו על יונסקו, אבל יש עוד דרישה של ה-OIC, Organization of Islamic Cooperation, מהאום להכריז על ביקורת כנגד דתות כאסורה על פי הדין הבינלאומי. ואותם רבותיי, מה זה ביקורת נגד דתות? אכפת ליהודים שמותחים ביקורת על היהדות? אכפת לנוצרים שמותחים ביקורת על הנצרות? למי שאכפת בעולם הזה שלא ימתחו ביקורת נגד הדת שלו זה המוסלמים. ולכן, כשמדברים על מניעת או הפללת מי שמותח ביקורת על דתות, משמעותה שזה נגד האסלאם, לסתום את הפיות של מי שמדבר נגד כל מיני תופעות שקשורות על האסלאם, כמו הג'יהאד, כמו שאנחנו עושים ברגע זה, הם רוצים לסתום לי את הפה. שאני לא אדבר, שאני לא אפתח את העיניים של אנשים שלא מבינים את זה עדיין. זאת אומרת, יש פה גם בזירה הבינלאומית כל מיני פעילויות, שבמסגרת הג'יהאד הגדול, כן, הג'יהאד הענק, הייתי אומר, נגד המערב, כדי להפוך את העולם מדר אל חרב לדר אל אסלאם. זאת אומרת, מבית המלחמה לבית האסלאם. יש מה שנקרא ג'יהאד ההגירה. ג'יהאד ההגירה זה מה שקורה לאירופה, או לאמריקה. ולמי שלא יודע, פה במהלך שנות ה-90, מאז שנחתם השלום עם ירדן, ועד שסגרו את השער,
כ100,000 מוסלמים הגיעו מירדן לישראל, ולא נודע כי בא אל קרבה. זאת אומרת, הם לעולם לא יצאו. התנחלו פה, הגרו. זה היום משהו כמו עשירית, כעשירית, מהמגזר הערבי בישראל. זה אנשים שמשרד הפנים, בימי ממשלות העליזות של שנות ה-90, לא שמו לב שמגיעים אנשים מירדן, במשך שנים, מגיעים ולא יוצאים. מה, אין מחשבים במדינה הזאת? אין רישום נכנסים ויוצאים? נכנסו ו... קשה מאוד להוציא אותה. יש מה שנקרא ג'יהד ההתבססות. זאת אומרת, תפילה ברחובות, למשל במה שקורה בצרפת. מבחינת המוסלמים, זה אמירה. להתפלל ברחוב זה אמירה, אנחנו כאן בשביל להישאר. לא נוח לכם, תלכו לזזל. אתם הצרפתים, תלכו. למה? כי אנחנו באנו פה בשביל להישאר. זה התפילה תפילה בציבור ברחוב, זה המשמעות העיקרית שלה. בניית מסגדים, כן, אז השוויצים מנסים להתמודד כנגד, גם בדנמרק מנסים להתמודד כנגד זה, בלי צריכים. מאחל להם הצלחה. כל פנים, ג'יהאד ההתבססות, צריך לשים לב. אנחנו מדברים על ג'יהאד השריפות, מה שקורה היום, שזה גם כן חלק מהעניין. ג'יהאד הרחובות, מה שקרה בלוד, מה שקרה ביפו, מה שקרה, כן, ברחובות הערים המעורבות, זה ג'יהאד. כי אם אתה פועל נגד יהודים, לא כיוון שהוא רימה אותך בעסק, כן, זה נגיד עניין אישי שלך עם איזה יהודי כלשהו. פה יהודים כיוון שהם יהודים, אוקיי? או בגלל ש... או אתה שורף דירה, אתה פורס את דירה של יהודים, לא בגלל שאתה רוצה רק לגנוב משהו, אתה פורץ כדי להשחית כיוון שזה דירה של יהודים. או אתה שורף רכב בגלל שהוא רכב של יהודים, לא בגלל שאתה לא מוצא בין איך הרכב. זה ג'יהאד נגד היהודים, או נגד המדינה גם כן. מעניין שבלבנון יש חברת בנייה, הגדולה ביותר בלבנון, שנקראת ג'יהאד אל בינה. זאת אומרת, ג'יהאד הבנייה. כי נסראללה מבין שאם אתה לא בונה, אתה לא עושה ג'יהאד מספיק טוב. כי גם הבנייה היא חלק מהג'יהאד של ההתבססות והכלכלה ופרויקטים והכל. זה תחת הכותרת הגדולה של הג'יהאד. הוא גם קורא לזה, לתעשייה הלבנונית, הג'יהאד התעשייתי. כיוון שגם לפתח את התעשייה זה סוג של ג'יהאד, מכיוון שהתעשייה מאפשרת לחיות, מאפשרת להתפתח, מאפשרת להתבסס, וגם מאפשרת לייצר כל מיני דברים שיכולים לשרת בג'יהאד. ואם כבר נגענו בלבנון, יש מה שקרה ג'יהאד הסמים. הם מגדלים סמים בצורה לא נורמלית, והם משווקים אותם לאירופה, לאמריקה, בשביל להחליש את החברות האירופאיות והאמריקאיות, שיתמכרו לסמים ולא יוכלו להילחם ולא יוכלו כלום. זה הסיפור. נכון, גם עושים כסף מזה, כי זה עולה כסף והכל, וחיזבאללה מרוויח מזה, אבל זה שהם לא שולחים שם שוקולדי. גם זה לא מידע מה בריא, אבל עם שוקולדי אתה לא מתמכר, ברוב המקרים. אבל סמים, נורא ביום, וזה מה שהם עושים בשביל הסיפור של הג'יהאד. יש גם הנושא של הג'יהאד המשפטי. כל מיני תביעות של ישראל ואחרים, בטריבונלים בינלאומיים, ב-ICC, כן, בבית הדין הבינלאומי לפשעים, וכל הדברים הללו, זה סוג של ג'יהאד. זה לא מאבק משפטי, זה ג'יהאד משפטי. כלומר, ניצול הכלי המשפטי כדי להחליש את ישראל. ואם תרצו, גם ג'יהאד הגנבות. מה שקורה בנגב, ומה שקורה במושבים של השרון, ומה שקורה... זה ג'יהאד שחלק גדול מהמוטיבציה שלו, זה נגד המדינה, נגד היהודים. בואו נלך ונגנוב להם. כי אני עצמי יום אחד שמעתי, שניים מדברים. זה היה באוטובוס. מה? הם לקחו לנו את הארץ, אנחנו לוקחים מהם את הבתים. זה כלום. או לוקחים את המכוניות. והם צחקו עם זה. הם לא הבינו שאני מבין ערבית, יושב מאחורים באוטובוס, מבין מה שהם אומרים. זה הסיפור. המוטיבציה פה היא מוטיבציה ג'יהדיסטית, נגד המדינה, נגד העם היהודי ונגד משהו. עכשיו, כאן אני משהו בשיא החשיבות. אני לא מאשים את כל המוסלמים בארץ בנושא הזה. ממש לא. אני רחוק ביותר מלהכליל את כולם. אבל יש קבוצה גדולה מדי, אומנם היא קטנה, אבל היא גדולה מדי, של אנשים שעוד פעם אם יהיה משהו
ירושלים, עזה, הם ירוצו לרחובות, לאותו דבר בדיוק. ואני מאוד מקווה שהמשטרה למדה לקח. שאם משהו קורה, לא יקרה מצב שלוקח 3 שעות או 3 ימים, עד שהמשטרה מגיעה לטפל באיזשהו אירוע, אחרי שכבר מזמן אדם נהרג או נשרף או כל מה שקורה שם. לא ייתכן שזה יקרה. אנחנו כבר היינו בזה. ראינו את הסרט הזה, ולכן זה לא יהיה, גם אם בפעם זה היה הפתעה, במאי 2021, זה כבר לא יכול להיות הפתעה בהמשך. בייחוד לאור הסרט הזה, כן? שאנשים אמורים, ככה אני מקווה, להפנים את התמונה הכוללת, כי זה לא עצים, זה יער. כל אחד מסוגי הג'יהאד אולי זה עץ, אבל ביחד הם עושים מכלול שלם, גדול, שתומך בעצמו. זאת אומרת, התקשורת מספרת מה קורה במסדרונות המשפטיים. אוקיי? אז ככה, הג'יהאד התקשורתי נותן אמפליפציה, נותן הגברה לג'יהאד המשפטי, למשל, או כל מיני דברים אחרים. או הם יביאו עכשיו את השריפות כדי להגדיל וזה, ולתת רעיונות. ורבותיי, אני מדבר היום ב9 לחודש, אני מאוד מקווה שב10 ליוני, מחר, 11 ביוני וכו', לא תהיינה שריפות, אני לא אתפלא אם כן תהיינה. כי מה שקורה היום, שמחוסה על ידי כל אמצעי התקשורת הישראלית, מעודד אנשים לעשות את אותו דבר במקומות אחרים. ואני מאוד מקווה שזה לא מה שיקרה, אבל אני מאוד חושש שזה מה שעלול לקרות. ונקווה שזה לא יקרה. ולכן, אנחנו צריכים להבין שפה אנחנו נמצאים באיזשהו עניין כולל. זה לא עצים, זה יער. ויש הבדל עקרוני בין עצים לבין יער. עצים הם יצורים נחמדים, יפים, ירוקים, אם לא שורפים אותם, בסדר. אפשר לטפס עליהם, אפשר לשבת מתחתם, אפשר ליהנות מהפירות ואחר. ביער יש חיות מסוכנות מאוד. ולכן צריך לראות את התמונה הכוללת, את היער. כי אם אתה מתעלם מהיער ורואה רק עצים, אתה מתעלם מהסכנות. כי הקיבוץ של העצים הללו יוצר משהו שהוא יותר גדול מסכום עבריו. אם יש לך 1,000 עצים בדידים, אז יש לך 1,000 עצים בדידים. אבל אם יש לך 1,000 עצים שמהווים יער, היער הזה הוא בעייתי מאוד. כי שם עלולות להתפתח דברים נוראים, נוראים ואיומים. יכול להתפתח בכזה יער. וכך צריך לראות את הסיפור הג'יהאדיסטי. לא כפה זה בית משפט, פה זה שריפה, שם זה רכב, שם זה טיל, ושם זה משהו אחר. לא. זה לא. זה הכל יער אחד גדול, שצריך להבין למה הוא מכוון, נגד מי הוא מכוון, ומה המטרות שלו. רבותיי ורבותיי, הגיע הזמן להתעורר, הגיע הזמן לקרוא לילד בשמו, והגיע הזמן להתייחס אליו כמו שצריך. וכל כך למה? אם אתה לוקח אדם ששורף יער, מי שרוצה לשרוף יישובים יהודיים, את מלא החמישה במקרה של היום, יד השמונה, נווה אילן וכל האזורים, הרדאר אולי, כל האזור הזה של, של, של פוסדור ירושלים, הבן אדם הזה הוא רוצח בפוטנציה. אבל לא רוצח של אדם אחד או שניים, זה הוא רוצח המונים. כי אם לא יצליחו לברוח, יקרה מה שקרה בקרמל. זאת אומרת, שפה אתה לא יכול להביא אותו לבית משפט על עבירת רכוש. פה מדובר בעבירה נגד ביטחון המדינה. ומי אותם אלה שפרצו לרחובות בלוד, הם רצו ופעלו כנגד ביטחון המדינה. ודאי מי ששולח עלינו טילים. אין ספק. אבל כל אותם סוגי ג'יהאד, אתם יודעים מה, אני רוצה לספר לכם משהו. על עוד סוג של ג'יהאד. ג'יהאד החינוך. אפשר להגיד איזה דעווה, למה אני מתכוון? בדידי אהבה עובדה, זה היה איתי. לפני 20 שנה בערך, התחילה שנות ה-2000, כתבתי כמה מאמרים אקדמיים על התנועה האסלאמית. וביקשתי פגישה עם אחד מראשי התנועה האסלאמית הדרומית. דיברתי איתו בטלפון, אומר, כן, תבוא ביושב יום, בשעה 14:00 אני פנוי, כתובת שלי זה זה וזה, ואני ניפגש ונספר לך את הכל. טוב, אני מגיע
אני מגיע בשתיים, כמה דקות לפני, הבן שלו פותח את השער, מחנה בצד, נכנס, מוציא לי מים, מושיב אותי בסלון, איפה שספרים, כמובן, אבא עוד לא היה אומר, אבא מיד יגיע, וכמובן לקחתי איזשהו ספר ליד, התחלתי לעיין, בערך בשתיים ועשר דקות מגיע השייך, וככה רואים שהוא רץ, והוא מתנצל שהוא אחר כמה דקות, ואני אמרתי לו, אחר אינשאללה, זאת אומרת, אני מקווה שאתה איחור בסיבה טובה, הוא אומר, כן, אנחנו היינו בחנוכת גן ילדים אסלאמי. אני אומר לו, מה זה גן ילדים אסלאמי? אז הוא אומר לי, זה גן ילדים שמגיל שלוש אנחנו מפרידים את הבנים והבנות, על פי המסורת האסלאמית. וזה הג'יהאד שלנו. ואותה רבותיי, למדתי ממנו דבר אדיר, מאותה אמירת כנף או אמירת שוליים, שהוא אמר בהמשך למה שם. זה הג'יהאד שלנו. הם לא יכולים לעשות יותר. הם ניסו את אוסרת אל-ג'יהאד, זו קבוצה ג'יהאדיסטית שהייתה בשנות ה-60, שנכנסה לכלא, כמעט ביצעו פיגוע בשוק פתח תקווה. הם מבינים שישראל חזקה מדי, אז הם עושים ג'יהאד חינוכי. זאת אומרת, להכין את הילדים למועד שבו הם יצטרכו לקרוא לדגל. וזה ג'יהאד חינוכי. זה מותר, כמו שהמדינה לא נכנסת לתכני החינוך, בוודאי לא, בגיל שלוש, שזה עדיין מה שנקרא גן פרטי, או גן לא מוסדר על ידי המדינה. כך שזה בהחלט, זה הג'יהאד שלנו, ככה אומר לי. ולמדתי מזה הרבה מאוד, שהג'יהאד זה לא רק טילים וחגורות נפץ. רבותיי, עצם הישיבה של התנועה האסלאמית בכנסת, גם זה חלק מהג'יהאד הפוליטי. למה? כי אם הם שם יושבים בכנסת, יכולים לקבל תקציבים, שעכשיו אולי רואים לקראת הממשלה שאמורה להיות מושבעת ביום ראשון הקרוב, ש... אם אכן היא תושבע ואכן היא תתקיים, אז לפי מה שפורסם, אז מנסור אבאס, ראש התנועה האסלאמית הדרומית, שיהיה סגן שר במשרד ראש הממשלה, הולך לקבל 500 מיליון שקל להוצאה כפי ראות עיניו. קוראים לזה 500 מיליון, חצי מיליארד שקל. זה מה שאולי, נו, אז מה הוא יוציא את זה על אהבת ישראל? ועל חיבת ישראל, ועל דגל ישראל. אוקיי. אגב, העיתון שלהם על מיסק, העיתון של התנועה הדרומית, עיתון קשה מאוד נגד ישראל. ב-2002, כשהיה חומת מגן, אחרי הפיגוע הגדול שהיה במלון פארק בליל הסדר, ב-2002, העיתון הרשמי של התנועה האסלאמית הדרומית, יצאה עם כותרת ראשית, פשעיהם גרועים מפשעי הנאצים. על מה שעשינו בג'נין. זה שלא יישרנו את ג'נין עם האדמה, ושלחנו שם חיילים, ונהרגו שם 28 לוחמי צנחנים ואחרים, אז הפשעים שלנו יותר גרועים מפשעי הנאצים. אתם מבינים? זה העיתון של התנועה הדרומית. כך שבעניין הזה, בהחלט, התנועה הזאת היא תנועה איחואנית, תנועה של האחים המוסלמים, שהם מנהלים ג'יהאד בכל מקום, על פי התנאים האפשריים. אם אפשר לשבת בכנסת, יפו בכנסת, יקבלו כספים בשביל להמשיך את הג'יהאד החינוכי, או סוגים אחרים, או ג'יהאד תקשורתי, כמו שהיה בעיתון שלהם. וכך צריך להבין את זה. הם לא יושבים בכנסת בשביל להיות חלק ממדינת ישראל כמדינת העם היהודי. לא. הם מקבלים את המדינה היהודית בחוסר ברירה, מתוך תקווה אמיתית, מתוך גם תקווה שמלווה בצעדים. להתפטר ממנה ביום מן הימים, כשהמדינה תהיה חלשה מספיק, ואפשר יהיה לשלוח לרחובות כל מיני אנשים שיעשו את הג'יהאד ברחובות. התנועה הדרומית גם קשורה עם שייח' אכרמה סברי, המופתי של הרשות הפלסטינית, שלא יכול להוציא שתי מילים בלי לקלל את ישראל. כך שבסך הכל, גם הג'יהאד הפוליטי הזה של התנועה האסלאמית הוא חלק מהג'יהאד הגדול, הענק,
שמנוהל כנגד ישראל. וכאן באמת כדאי להזכיר את האופן שבו המדינות השכנות שלנו מתייחסות לאחים המוסלמים. אלה שיושבים אצלנו בכנסת. במצרים הם תנועה מחוץ לחוט, כולה. אצלנו רק הפלג הצפוני של ראאד סלאח, וכמאל חטיב, שגם הוא עובר כל מיני חקירות על מעורבותו בג'יהאד שהיה במאי. גם מה שנקרא אצלנו התנועה הדרומית, במצרים אסור לחלוטין. האחים המוסלמים בסוריה, בכלל, מה שקורה בסוריה פרץ בגלל ההתנגדות שלהם לשלטון של אסד. לא שאני מצדיק את מה שאסד עושה להם, אבל זה בין האחים המוסלמים לבין השלטון העלאווי, כיוון שהעלאווים הם לא מוסלמים. אז לא יכול להיות שכופר או בדלילים כמו העלאווים ישלוט במוסלמים. אז זה מה שהוציא אותם גם באינטיפאדה הראשונה שלהם, בין 1976 ו-1982, מה שנסתיים בטבח בחמת, וגם מה שהתחיל במרץ 2011, שגם הוא חלק מהג'יהאד של האחים המוסלמים, עם הסיוע שקיבלו באחר מכן מדאעש, שגם זה תנועה שיצאה מבית היוצר האידיאולוגי של תנועת האחים המוסלמים. אז מה, אז פה בישראל נותנים להם לשבת בכנסת? זה מוזר. טוב, זה כמובן בגלל שהם לא קוראים לאלימות מיידית. כן, אם היו אומרים תצאו ותרצחו את פלוני, אז הם הוציאו אותם מהכנסת. אבל כל עוד הם לא עושים את זה, אז על פי הכללים שקבע בגץ, שמנהל את המדינה כידוע, אז זה בסדר, הם יכולים לשבת בכנסת, גם למרות שהם לא מכירים במדינה כמדינה יהודית ודמוקרטית. אגב, גם תנועת בלד, כתנועה לאומית, לא איסלאמית, אבל כתנועה לאומית ערבית, גם היא לא מכירה בזכות הקיום של מדינת ישראל, רק בדיעבד, היא קיימת, אז נשב בכנסת. בשביל להפוך אותה למדינה, למדינת כל אזרחיה, למדינת כל לאומיה, למדינה אחרת. ואגב, על פי הגרסה של בלד, כל היהודים וצאצאיהם שהגיעו לפה אחרי הצהרת בלפור, צריכים לעוף מפה. כלומר, יש זכות להישאר בארץ רק ליהודים שהיו פה לפני הצהרת בלפור וצאצאיהם. עד כמה שאני יודע, הרוב הגדול של היהודים בארץ הם או אלו שנולדו בארץ אחרי כן, או כאלו שהוריהם עלו לארץ במסגרת ההפלה, במסגרת, כן, עלייה שלישית, רביעית, חמישית, שזה היה אחרי הצהרת בלפור. כך שבעניין הזה, בהחלט, על פי הגרסה של בלד, שמפלגה מודרנית, ערבית, כן, לאומית, אין זכות קיום לכל הציבור היהודי שהגיע לארץ אחרי הצהרת בלפור. זאת אומרת, פה אנחנו מתמודדים עם אידיאולוגיות שבשבילם הכיבוש זה לא מה שקרה ב-67. הכיבוש זה מה שקרה ב-48. וצריך להתפטר מהכיבוש. כי פלסטין היא כבושה. ואיך עושים את זה? אז אלה אומרים פעילות לאומית, החבר'ה של בלד, ואלה אומרים פעילות ג'יהדיסטית, החבר'ה של רע"מ. בין אלו לבין אלו, ישראל צריכה לשרוד. כך צריך להבין את העניין הזה. ונקווה שפה, אצלנו, גם חברי כנסת, גם חברי ממשלה, בוודאי ראש ממשלה, מעצבי דעת קהל, עיתונאים, יבינו את המהות האמיתית של מה שקורה פה. כי תראו, במזרח התיכון, הדת היא יסוד מוסד של הרבה מאוד דברים שקורים במזרח התיכון, בניגוד למה שקורה אצלנו. כי אצלנו זו חברה מודרנית, ליברלית, חילונית ברובה, כן, פוסט-מודרנית אם תרצו, שלא מכוונת את עצמה על פי דת, גם לא על פי היהדות. אני מדבר על הרוב במדינת ישראל. הוא ציבור ליברלי, במידה רבה מאוד. ולכן קשה להרבה מאוד אנשים בארץ להבין שהמוטיבציות לצאת למלחמה נגד ישראל הן מוטיבציות דתיות. ויש כאלה אפילו שמתנגדים להכיר בזה כבעיה דתית, לדעתי, מכיוון שאין להם את הכלים הקוגניטיביים לטפל בבעיה דתית, כי הם לא מבינים את העניין הדתי. אין להם קשר לדבר הזה. הם ניתקו את עצמם מהחשיבה הדתית ומהשיח הדתי, ולכן הם מסרבים להאמין שיש במזרח התיכון שיקולים דתיים. הם לא מבינים שהשיקול הדתי הוא השיקול העיקרי, לפחות בחלק מענייני המזרח התיכון. וכאן, כן, זה לא הרוב של המוסלמים בארץ, זה מיעוט, אבל בכל מקום שיש מיעוט אלים,
מול רוב לא אלים, המיעוט האלים לוקח את הזירה, כובש את הזירה, משתלט על הזירה. זה ברור. ולכן מה שקרה כאן במהלך חודש מאי, זה הדבר הזה. נקווה שהאחראים עלינו, אלה שיקריבו, שיקימו את הממשלה הקרובה, שאמורה מתישהו להיות, יהיו מספיק נבונים, מספיק חכמים, מספיק מודעים לגודל האתגר שיש לנו מול כל הג'יהאד הזה, לסוגיו, למיניו ולאופניו, וישנסו מותניים כדי להגן עלינו, האזרחים שמשלמים להם את מסכורתם. וסלאם עליכום ורחמת אללה וברכתו.